תודה רבה לך על ההזמנה. אז אני באמת מבין את הצגת הדברים מצידי כתמונת רקע לעיסוק היותר ממוקד בסוגיה של יהודי טנג'יר ומרוקו הספרדית במהלך מלחמת העולם השנייה. הסבר קצר מאוד לגבי שם ההרצאה. אנחנו בדרך כלל מחברים, בעצם שם ההרצאה הוא תוכנה לצורך העניין, אנחנו בדרך כלל מחברים את גליציה עם פולין, עם יהודי מזרח אירופה, אבל גליציה זה גם אזור בצפון מערב ספרד שבו נולד פרנקו, והתדמית הפופולרית, הידועה יותר לגבי האפיון של אנשי גליציה בצפון מערב ספרד, זה בדיוק הלוליינות הזאת. אתה אף פעם לא יודע אם הם בעד או נגד, אם הם עולים במדרגות או יורדים במדרגות. זאת תדמית עממית מאוד נפוצה. ופרנקו הוא התגלמות של הדבר הזה, כי כל מדיניות החוץ שלו, כמו דברים רבים אחרים בתחום מדיניות הפנים, לא הייתה מדיניות חוץ אידיאולוגית. די לראות את התוצאות של מלחמת העולם השנייה, שני המנהיגים האידיאולוגיים, מוסוליני והיטלר, ירדו לאבדון, ושני הלא אידיאולוגיים, שני הדיקטטורים הלא אידיאולוגיים, סטלין, שלא היה אידיאולוג במהלך מלחמת העולם, ופרנקו, שבוודאי לא היה, אלא מאוד ריאליסטי ומאוד מנסה לשמור על האינטרסים היותר בסיסיים של ארצו, במקום להיכנס להרפתקאות. אם כן, גם שני האחרונים שרדו. באשר ל... רק אמירה כללית באשר לשאלה היהודית. Au point de vue pour ce qui est des juifs, c'est que... במהלך מלחמת האזרחים ואחריה, אז מצד אחד יש כמובן הדברים שחוזרים על עצמם, על הקונספירציה הבינלאומית של היהודים. מי שירצה ללמוד על תקופת פרנקו, מלחמת האזרחים, ילך לסלמנקה, ושם יש ארכיון מאוד מאוד חשוב, והשם בעצם של הארכיון, השם של המקורי של הארכיון, זה ארכיון על הבונים החופשיים, ומעל לזה מתנוסס מגן דוד. הזיהוי הזה בין הקונספירציה הבינלאומית, תפיסות העולם של הבונים החופשיים, זה מין religion of road, זה מין מצוות אנשים, אבל לא באמת משהו מאוד מאוד עמוק. כמדינה קתולית, ספרד לא הייתה פילושמית, פילושמיות מתחברת בתודעה שלנו יותר עם מדינות פרוטסטנטיות, שבהן התנ"ך הוא התנ"ך הישן, הברית הישנה, או התנ"ך המקורי, הוא מסמך מכונן. במדינות קתוליות אין כל כך, הפילושמיות היא לא אינהרנטית לתרבות הקתולית, היא אינהרנטית לתרבות הפרוטסטנטית. ולכן אי אפשר למצוא פילושמיות, אבל כן אפשר למצוא פילו-יהדות ספרדית. זאת אומרת, משהו מאוד ממוקד ביהדות של יוצאי ספרד, משום שהם נתפסו בתודעה של פרנקו, ואחר כך נרד. אפשר לראות את זה גם בסיוע שהם נתנו ליהודים ברחבי היבשת, דרכונים ספרדיים, השימוש בספרד כנקודת מעבר ליהודים שנמלטו מאימי השואה. אפשר לראות את הדבר הזה גם שם. הם בעצם ספרדים ללא מולדת, כך הטענה של המשטר לאורך השנים. כך ש... במדיניות החוץ, כמו שאמרתי, לא הייתה אידיאולוגיה גדולה, אלא ספרד יצאה ממלחמת האזרחים, מוקת עוני, עם מאות אלפי אבדות, אולי ההיסטוריון החשוב ביותר של ספרד המודרנית, על שהוא התעקש ללמוד אותה ולהישאר בתחום, אולי כמעט היחידי מבין בני הדור שלי, פול פרסטון, כתב ספר שהטייטל שלו הוא The Spanish Holocaust, כלומר השואה הספרדית, כך הוא הקדים את מלחמת האזרחים. הספרד יצאה מה-Spanish Holocaust,
כשהיא מוכה שסועה, מחנות ריכוז לרפובליקאים, וזיכרון מאוד מאוד קשה בקרב האוכלוסייה לגבי הניסיון הזה של מלחמת האזרחים. ולכן המדיניות שלה כלפי המעצמות, כלפי ארצות הברית, כלפי בריטניה בעיקר, וגם כלפי מדינות הציר, הייתה של לוליינות. אנחנו לא ניכנס למלחמה, זה לא באינטרס שלנו להיכנס למלחמה, ולמרות התמיכה הגרמנית והאיטלקית, שבלעדיה הוא לא היה מנצח במלחמת האזרחים, למעשה הוא תמיד ניסה להתחמק מלתת הבטחות להיטלר שהוא נכנס, שהוא עומד להיכנס למלחמה. כניסה למלחמה הייתה חשובה מאוד להיטלר, כניסת ספרד למלחמה הייתה מאוד חשובה להיטלר, מסיבה מרכזית אחת, והיא באמת קשורה במידה מסוימת בטנג'יר וגיברלטר, בשליטה על מיצרי גיברלטר. היטלר חשב שאם אתה חוסם את תעלת סואץ, ואם אתה חוסם את, שזה אמור היה לעשות הקורפוס האפריקאי שלו, במלחמות בצפון אפריקה, בלוב ובמצרים, ואתה חוסם את מיצרי גיברלטר, בעצם חנקת את אפשרות הפעולה של הצי, של הצי הבריטי. ולכן היה לו עניין גדול שספרד תידחף למלחמה. באיזשהו שלב פרנקו שולח את המיניסטר לענייני חיל האוויר, יש דבר כזה שם, התקיים שנים אחר כך, גם אחרי המלחמה, מיניסטריון של חיל האוויר, הוא שולח את המיניסטר לפגוש את היטלר כדי להציג תוכנית מפורטת של כיבוש גיברלטר, ואז היטלר אומר, כן, ומתי אתה מתכוון לעשות את זה? התשובה שלו הייתה כשהתנאים יבשילו. והתנאים מבחינתו, מבחינתה של ספרד באמת מעולם לא הבשילו ממש. ביוני 1940, מיד אחרי וישין בעצם נוצרה, הוא הכניס את הכוחות שלו לטנג'יר, כמעט באותו יום, אני חושב שוישין קמה, או הכיבוש הצרפתי, או הכיבוש הגרמני את צרפת, הושלם ביוני, ב-13 או 14 ביוני, בערך באותו תאריך פרנקו הכניס את צבאו לטנג'יר, כחלק מחלום מאוד מאוד גדול שהיה לו, להרחיב את הפרוטקטורט הספרדי, לקבל על אימפריה, להגיע לאימפריה צפון אפריקאית, אולי משהו שיכלול חלקים מאלג'יריה ואפילו את מפרץ גינאה. זה היה לפתע, זאת אומרת, חלומות הגדלות שהיו, והוא חשב שהוא יכול לקבל הבטחה מהיטלר, שאם הוא ייכנס למלחמה, זה מה שהוא יקבל. והיטלר סרב לתת לו, היה מפגש מאוד מדובר בהנדאי, עיר גבול בין ספרד לצרפת, שנמשך שעות ארוכות, והיטלר בכל זאת מצד אחד לא יכול היה להבטיח אימפריה כזאת ענקית לספרד, מה עוד שהיה לו עכשיו את המחויבות כלפי צרפת של וישי, ופרנקו לא יכול היה להבטיח כניסה למלחמה, וכך זה נמשך ונמשך. בימים היטלר אמר למוסוליני שהוא היה מעדיף שיעקרו לו כך וכך שיניים, אשר להיפגש עוד פעם עם פרנקו. זאת אומרת, הגליצאיות הזאת, כן ולא, ונראה עד שיגיע הזמן, דברים מאוד אופייניים לאופי, גם של המנהיג הזה, אבל כנראה גם לקולקטיב הגליצאי הספרדי. צ'אנו, שר החוץ האיטלקי, מיד בעקבות הפגישה בהנדאי, אמר שהתמרונים של פרנקו גורמים למתים שלנו, אלה שמתו למען הרע, המשטר של פרנקו במלחמת האזרחים, גורמים למתים שלנו להתהפך בקברם. הוא הצטרף למשל לברית האנטי-קומינטרן, שכללה את יפן וכללה את איטליה וגרמניה, אבל ביקש להכניס סעיף,
שזה רק להתגוננות ולא למלחמות יזומות. זאת אומרת שספרד תהיה מוכנה לשתף פעולה אם היא צריכה להתגונן מפני אויבים, אבל לא להיכנס באופן אקטיבי למלחמה. כך שאם ריאל פוליטיק ציני ופייסנות מערבית טיפוסית למדי, יכול היה פרנקו לסלול את דרכו לניצחון במלחמת האזרחים, ואחר כך גם לשרוד את מלחמת העולם השנייה. אותו סוג של תמרונים, אגב, הוא עשה גם במדיניות הפנים. כשהיטלר היה בשיאו, הוא החליף את שר החוץ שלו, שהיה אנגלופיל, אדם בשם חורדנה, ומינה את הגיש שלו, שהיה פשיסט ידוע, סרנו סוניר. וכאשר באה הפלישה האמריקאית לצפון אפריקה, בטורץ' אופריישן, מבצע לפיד, בסתיו של 1942, שהם פולשים כ-300 קילומטר דרומית לטנג'יר, וגם בחלקים באלג'יריה, הם פולשים לצפון אפריקה, הוא מחליף את סרנו סוניר, וממנה עוד פעם את חורדנה, הוא ממנה שר חוץ אנגלופיל. זאת אומרת, זה באמת לוליינות דיפלומטית מרשימה, ועם מצבים של ברזל, כי זעמו של היטלר לא היה עניין קל. ולא פעם הוא שלח לדיקטטור הספרדי, לא פעם הוא שלח אליו מכתבי זעם ואיומים וכולי, אבל פרנקו עמד בפרץ. הלוליינות הזאת גם התבטאה בכך שהמפלגה הפשיסטית הספרדית, שנקראה הפלנחה, אגב, על שמה הפלנגות בלבנון, למי שלא יודע, הפלנגות בלבנון הן באו מהפלנחה הספרדית, הניסיון של חיקוי, אז כשהמלחמה התפתחה לטובתו של היטלר, הכיבוש המהיר, הבליצקריג הזה של נפילת הולנד, נפילת בלגיה, נפילת צרפת, הקרב על בריטניה, שהאיש עוד לא ידע איכן הוא יסתיים ואיך הוא יסתיים, כל עוד זה היה נראה כך, אז פרנקו העלה את חשיבותה של המפלגה הפשיסטית. ברגע שזה שקע, הוא העביר את התמיכה לאלטרנטיבה, והאלטרנטיבה הייתה הכנסייה הקתולית. הכנסייה הקתולית שלא תמכה כל כך בצד כמעט האתאיסטי או בפלנחה, כדת האלטרנטיבית, נקרא לזה כך. כללו של דבר, לכל אורך התקופה הזאת, הוא ניסה למצוא את האיזונים האלה, גם במדיניות חוץ, כמו גם במדיניות פנים. במדיניות הפנים שלו היה גם אתגר נוסף, וזה הרצון של המלוכנים, של המונרכיסטים, לחזור. אני לא יודע אם אתם יודעים, אבל למעשה עד סוף ימיו, פרנקו נשא את התואר של רגנט, של עוצר, הוא בעצם היה העוצר של המלוכה עד שהיא תחזור. כך באופן עקרוני היא עדיין נשארה איכשהו מלוכה. כאשר בנות הברית, החל מ-1943, התחילו כבר לראות את פעמי הניצחון, המונרכיסטים פתאום הופיעו וניסו להבהיר לפרנקו, שאתה חייב להחזיר את המונרכיה, זאת הדרך היחידה שיש לנו לשמור על ספרד מזעמם של מדינות המערב, כי אתה ביחסים קרובים עם היטלר, והוא גם שלח באיזשהו שלב דיוויזיה שלמה להילחם בחזית הרוסית. גם זה היה חלק מהאיזונים האלה, לא להיכנס למלחמה, אבל לסייע באמצעות שליחת הדיוויזיה, מה שנקרא הדיוויזיה הכחולה, כחול זה היה הצבע של המפלגה הפשיסטית בספרד. כך, אז מ-1943, דון חואן, יורש העצר הספרדי, מנסה להבהיר לו, רק חזרתנו, תנסה לנקות את החטאים, תצליח לנקות את החטאים שלך. והוא די זלזל בזה, כי הוא ידע מה במה הוא מזלזל, הוא ידע מה סוג הערבויות שהוא קיבל מצ'רצ'יל, תחילת צ'מברליין, אחר כך צ'רצ'יל, וגם מטרומן.
סליחה, מרוזוולט. אם כי רוזוולט היה הפחות פייסני מכולם, ומותו של רוזוולט לקראת סוף המלחמה הייתה בשורה טובה לפרנקו, כי לא בטוח שרוזוולט לא היה מגלה עמדה קשוחה יותר אחרי מלחמת העולם כלפי פרנקו, כך שגם בואו של טרומן יצא לו טוב. פרנקו השתמש גם בעוד כלי במאבק ההישרדות של המשטר שלו, ובניסיון המתמיד שלו למנוע את כניסתה של ספרד למלחמה, והוא הסכנה הקומוניסטית. צריך לזכור שעד לפרוץ המלחמה כמעט, אפילו ווינסטון צ'רצ'יל, היו מדינאים, רוב המדינאים במערב אירופה, ראו את הסכנה האמיתית בסטלין, לא בהיטלר. מבחינתם, הברבריות האדומה הייתה מסוכנת יותר מהסכנה שהיטלר ייצג. כל האליטה הבריטית הייתה, או אולי אני מגזים, לא כל האליטה הבריטית, אבל חלק חשוב מהאליטה הבריטית היה פרו-היטלראי, עד לפרוץ המלחמה ממש. צ'מברליין, שהיה פייסן, לא פעל בחלל ריק לחלוטין, רחוק מזה. לא הוא ולא הליפקס, שגם כן היה בעד פייסנות כלפי גרמניה. אבל הדברים האלה השתנו במהלך המלחמה, וכולם נלחמו נגד היטלר, אלא שבשלב מסוים, כאשר פעמי הניצחון התקרבו, התחילו להתייחס לפרנקו כמי שרואה את הנולד. הנה לפתע, הסכנה הקומוניסטית היא הבעיה, הסכנה האדומה היא הבעיה, ופרנקו ראה את זה. התומכים הנלהבים של המשטר תיארו אותו כשומר השער, the gatekeeper, או של המערב, של הציוויליזציה המערבית, ככה התומכים הנלהבים שלו תיארו את התמרונים הגדולים שהוא עשה. כך שהשארת ספרד מחוץ למלחמה, ובמידה רבה גם הסיוע שהם נתנו, אני אגיד על זה מילה אחר כך, ליהודים שברחו מהנאצים ברחבי אירופה, כל הדבר הזה התאפשר לדעתי, הודות ליכולת המדהימה של האיש הזה לשמור על נאוטרליות. עוד תרגיל שבו הוא השתמש לו פעם, היה להציל שאני עובר מנאוטרליות לאי לוחמה. וכשכבר הגרמנים התחילו להפסיד את המלחמה, אז הוא עבר בחזרה מאי לוחמה לנאוטרליות. אני חושב שקשה יהיה למצוא באמת בהיסטוריה בת זמננו יכולת מדהימה וראויה להערכה כזאת של תמרון. זה לא אומר שום דבר כמובן לגבי הרדיפות הפנימיות כלפי רפובליקנים, מחנות הריכוז. אפשר לספר את סיפור ה-Spanish Holocaust, שעליו בהגזמה מסוימת כתב פול פרסטון, דבר אחד איננו משליך על הדבר השני, היכולת שלו להישרד ולהימנע מלהיסחף אל תוך החור השחור הזה של בריטים מהיטלר, הדבר הזה בהחלט היה ראוי להערכה. הוא ראה בכניסה למלחמה את הסכנה של קץ המשטר, ולכן האופציות היו אמורות להישאר פתוחות לכל אורך הדרך. אבל הוא לא יכול היה להגיע, וזאת אחת הסיבות בוודאי שהוא לא נגרר אחרי הרטוריקה הפרו-היטלראית של שר החוץ שלו, סרנו סוניר, הוא לא יכול היה לצפות לקבל מהיטלר את האימפריה הצפון-אפריקאית שהוא ציפה לה, כן? הוא רצה לתפוס את מקומה של צרפת בצפון אפריקה. היו שלבים מסוימים במהלך המלחמה שכשגריר האמריקאי
במדריד התבטא שפרנקו מקבל מארצות הברית יותר דלק ממה שמקבלים האזרחים בחוף המערבי של ארצות הברית. זה היה בהחלט הישג מדהים, אבל הוא מכר לכולם מצידו. וולפרם היא איזושהי מתכת חיונית בתעשיית המלחמה, הוא מכר וולפרם לגרמנים, והוא מכר וולפרם לאמריקאים, וכך בצעדים מדודים הוא הצליח לשרוד את שנות המלחמה. עכשיו, ההשתלטות על טנג'יר הייתה הזדמנות פז, שמבחינתו איש לא יכול היה להתנגד אליה. כאשר הם נכנסו, הצבא הספרדי נכנס לעיר ביוני 1940, סליחה, יוני 1900, כן, ביוני 1940, בערך באותו זמן שצרפת נפלה, המפקד הצבא הספרדי, או מפקד הכוחות הספרדים, טלפן לקונסוליה הצרפתית במקום, ואמר, הדבר נעשה בתאום מוחלט עם ממשלת צרפת, עדיין לא עם פטן, זה היה ימים מספר, זאת הייתה ממשלתו של ריינו, לא הייתה ממשלתו של פטן עדיין, אבל ממש ימים מספר לפני וישי, וזה היה בתאום מוחלט עם הממשלה, עם הממשלה שלך ועם השגרירות שלך במדריד. כך שהצרפתים היו בתמונה ולא התנגדו, הבריטים, כל עוד הוא לא יבטיח חופש פעולה צבאי בצד השני של מיצר גיברלטר לגרמנים, אין בעיה, הם לא התנגדו לזה. זה היה חלק מהניסיון לפייס את פרנקו ולמנוע את כניסתו למלחמה. הוא אחד הצעדים הראשונים שהוא עשה, אפשר לומר אפילו במידה מסוימת סימבולי, היה להעביר את המבנה של המנדוביה. המנדוביה זה בניין הממשל, בניין השלטון בעיר, לידי הגרמנים, כדי שיקימו שם את הנציגות שלהם. הוא טען שזה בכלל בניין ששייך לגרמנים. אני רוצה להזכיר לכם שטנג'יר הייתה הבמה למה שנקרא משבר מרוקו הראשון של 1905, כאשר הקייזר וילהלם השני צעד בסייגים באחד הנתיבים המרכזיים של העיר העתיקה בטנג'יר, וטבע את מקומה של גרמניה העולה כאימפריה. ואחר כך גם משבר מרוקו השני היה קשור לאו דווקא בטנג'יר, היה קשור באגדיר, אבל בהחלט מרוקו הייתה עניין שהעסיק את הגרמנים. הם בסוף יוותרו על החלום המרוקאי שלהם, ויעשו איזשהו חליפין, יקבלו את קמרון, נדמה לי, במקום זה. בכל מקרה, העברת המנדוביה לרשות הגרמנים, וזה שהוא אפשר פעולה של המערך הריגול הגרמני לפעול בעיר, אלה דברים שלא, הם לא בלתי חשובים, אבל כוח צבאי גרמני היה בטטואן יותר, היה בבירה של הפרוטקטורט, אבל לא בטנג'יר עצמה, ואין לצלצל כמובן בכל הנושא הזה של פעולות הריגול. וגם כאן, גם כאשר אנחנו מדברים על העיר, הנה הספרדים השתלטו, מאז 1923 נדמה לי, ועידת אלחסירס, או 23-25, ספרד, טנג'יר היא עיר בינלאומית. האם באמת ההשתלטות שלהם שינתה שינוי רדיקלי את המבנה העדין בין הקהילות הכמעט אוטונומיות של הבריטים והחופש הפעולה של הקבוצות האתניות השונות?
לא ממש. היחידים שנרדפו במידה מסוימת היו הרפובליקנים, הגולים הרפובליקנים בטנג'יר. אם אתם שואלים את מי שהיה לימים ראש הקהילה היהודית בספרד, סן טולדנו, לא היה חסר לנו דבר, והוא היה כמובן ראש הקהילה, או לא ראש הקהילה, אחת המשפחות החשובות בטנג'יר, שחלק גדול מהבניינים בבולוואר פסטר היו שייכים להם, ואגיד לך, לא היה חסר לנו שום דבר בעצם, להוציא אולי מדי פעם קצת בעיות של דלק, של הספקת דלק. המלחמה הייתה רחוקה, האונייה המפורסמת הגרמנית, ספינת המלחמה המפורסמת הגרמנית, גרף שפי, אגנה באיזשהו שלב בטנג'יר, אבל הצרפתים, הבריטים לא נמנעו מלהיכנס לנמל כדי להילחם באופן אקטיבי וחיכו לה בחוץ. עד כדי כך כולם בעצם שמרו על, ברגישות רבה על האינטרסים האלה של, של, של ספרד, לא לדחוף אותה יותר מדי לצד הזה ולא לדחוף אותה יותר מדי לצד ההוא. אז כך שלהוציא באמת הרפובליקנים, אי אפשר להגיד שהספרדים שברו את הדינמיקה הבינלאומית של העיר, או את השונות, את השונות. נוסח, הייתי אומר, משהו כמו שהונג קונג הייתה לגבי הסינים, עד שהם מדינה אחת, שני משטרים, משהו מעין זה. אותו דבר אפשר להגיד על טנג'יר, והפרוטקטורט הרחב יותר, ומדינת האם, כן, טנג'יר בכל זאת נשארה גם בתקופת השלטון הספרדי משהו בפני עצמו. היא הייתה מרכז של ריגול, היא הייתה מרכז של ריגול באותם השנים, והייתה מרכז של ריגול גם אחר כך. הבעלים של מלון מינזל היה לורד בריטי, שכשהתחילה המלחמה הוא רצה לעזוב את המלון או למכור אותו ולחזור לבריטניה, והוא קיבל הנחיה ממשרד החוץ האנגלי, תישאר במקום, זה מקום מאוד אסטרטגי, אני מניח ששם התנהלו חלק גדול מהפעילויות של המרגלים, של מעצמות שונות. שם גם כתב אגב איאן פלמינג במלון מינזה, 5,000 מילים ליום של הספר שלו, Diamonds are Forever, בדיוק במלון מינזה, של כך שהאווירה הזאת הייתה כל הזמן ברקע. פרנקו גם לא שכח, והוא גם גמל, לאותן המשפחות היהודיות, בעיקר למשפחת סלמה, הייתה משפחה ממליה, שהיא עיר ספרדית ממש, לא פרוטקטורט, לא יודע, עיר יחד עם סאוטה, שתי ערים עם מעמד מאוד מיוחד, כחלק ממדינת האם. איסק סלמה היה אחד היהודים שסייעו להעברת הכוחות, או סייעו במימון של העברת הכוחות של ספרד, של פרנקו, מהפרוטקטורט לספרד עצמה בתחילת מלחמת האזרחים, ומשפחת סלמה עשתה חיל תחת המשטר של פרנקו מבחינה כלכלית. אני הכרתי את הבנים שלי, של איסק סלמה, והם היו בסדר מבחינה, הם לא היו צריכים, לא הייתה להם בעיות לגמור את החודש. עכשיו, ההתבססות הזאת בטנג'יר נמשכה כל עוד, זה כמו כל דבר שפרנקו עשה באופן חד-צדדי, היא נמשכה כל עוד היטלר יכול היה לראות, לחשוב אולי שיש לו איזשהו סיכוי. נדמה לי שזה היה בספטמבר 1945, כמה חודשים אחרי סיום המלחמה, הוא עזב, הכוח הספרדי עזב את טנג'יר, אבל מה שקרה במהלך הכיבוש הספרדי, כלומר הפזטה כמטבע המרכזית, והשפה הספרדית כשפה הגמונית,
ככל שאני יכול לדעת ולזכור, היא נשארה גם אחרי זה. אפילו, אני מדבר על ימי הילדות שלי, קבוצת הכדורגל המקומית שיחקה בליגה הספרדית גם אחרי מלחמת העולם השנייה. פרנקו נעזר, אני אומר שוב, נקודת התפנית בחופש התמרון של פרנקו הייתה, ולכן דבר שגם ביסס את אחיזתו בטנג'יר, היה כאשר היטלר התייאש מהיכולת לנצח את הבריטים, ופנה מזרחה למבצע ברברוסה. ב-1941, בקיץ של 1941, כשהיטלר פונה מזרחה, נורא מעניין כמה שיש, באמת, כמה שיש לה... אני מאלה שסבורים שכל ניסיון להבין ככה מהלכים אסטרטגיים גדולים של מדינות, מבלי איזשהו רקע היסטורי כלשהו, נועד לכישלון. בדיוק זה מה שנפוליאון עשה. נפוליאון הלך מזרחה לרוסיה, בדיוק כאשר איבד תקווה לנצח את בריטניה. בדיוק אותו דבר עשה היטלר. ובפנייה שלו למזרחה, הוא גם דן את חלום הרייך השלישי לאבדון, מה שהביא את מונטגומרי, הפילד מרשל הבריטי, אחרי מלחמת העולם השנייה, הוא היה מופיע מדי פעם, בבתי ספר לקצינים, ונותן הרצאות לקצינים הצעירים, הוא היה תמיד פותח, rule number one, never invade Russia. זה כלל ראשון בקצונה מוצחת, לעולם אל תפלוש לרוסיה. ולכן, וזה גם היה טוב לפרנקו. ואז כאשר נסתיימה המלחמה, ובא הנאום ההיסטורי של צ'רצ'יל על האפלה שירדה על מרכז אירופה, על המסך הברזל שירד על מזרח אירופה, והתחילה המלחמה הקרה, פרנקו יכול היה לחגוג, הנה היטלר נפל, מוסוליני נפל, ואני החזקתי את ספרד, מחוץ למלחמה. וגם בסופו של דבר צריך להכיר, אנחנו דווקא ביום הזה שבו יש ציון של יום השואה הבינלאומית, שהמערב שבמדיניות הפיוס הרת השואה שלו סייע להתעצמות של הרודנויות של היטלר ומוסוליני, אמנם רשם עכשיו לזכותו את ביסוסה של דיקטטורה נוספת, את הדיקטטורה של פרנקו, אבל מבחינתנו, בעוד שהיטלר ומוסוליני עוברים מן העולם כביטויי זוועה של אנטישמיות וגזענות, מוסוליני פחות. מאוד אופייני גם כן, זאת אומרת, מי שיקרא על מצבם של היהודים בדרום צרפת במהלך מלחמת העולם, יגלה שבשלב שבו האיטלקים כובשים חלקים מדרום צרפת, זה הופך להיות לרגע הכי נוח למצבם של היהודים. יש ספר של מרוס על וישי, והוא מתאר את המצב הזה. זאת אומרת, זה לא ניחם את אותם היהודים שהגיעו לאושוויץ, בוודאי לא את הידוע והמדהים שביניהם, את פרימו לוי, אבל בהחלט הייתה מידה יותר פחותה של רדיפה או של פנאטיות גזענית. כך שבניגוד להיטלר ובניגוד למוסוליני, במידה פחותה כאמור, ובניגוד לדמוקרטיות המערביות שלא השכילו לעמוד במבחן ההיסטורי שהציבה בפניהם שואת יהודי אירופה, יכולים היו המשבחים המסורים של משטר פרנקו לטעון במידה מסוימת של צדק,
שספרד של פרנקו סייעה לאלפי יהודים להימלט מהציפורניים של חיית הטרף הנאצית. ההתפייסות עם ישראל שנים מאוחר יותר, המדינה של שארית הפליטה, הייתה למשל לגבי גרמניה, הפוסט-היטלראית, כרטיס כניסה למשפחת העמים. הלגיטימציה הזאת שבאה מישראל הייתה חיונית. בדומה לכך, ומשום כך, המשטר הפרנקואיסטי טרח לנפח מעל לממדים האמיתיים שלו את הסיוע שהוא נתן ליהודי אירופה, כי הוא ראה בדבר הזה גם כן סוג של כרטיס כניסה למשפחת העמים. ב-1949 היה נאום של אבא אבן באספת האום, בעצרת האומות המאוחדות, שבו הוא הביע התנגדות לכניסה של ספרד לאום, לקבלת ספרד לאום, בין היתר בגלל שהייתה בת ברית של היטלר. בתשובה פרסם אחד השרים שלו, של פרנקו, פרגה איריברנה, גם הוא מגליסיה, איש אותו הכרתי היטב במשך השנים, והיה באיזשהו שלב גם ראש ממשלה, כתב ספר נגד אבא אבן, שבו הוא תיאר את הסיוע המדהים שהספרדים נתנו ליהודי אירופה. האמת נמצאת כמובן אי שם באמצע. חלק מזה ונוגע ללב במיוחד היו יוזמות אישיות פרטיות של קונסולים ספרדיים ברחבי היבשת, בבלקן, באירופה, בבודפשט. אני אישית נתתי אוטוקרה של מדינת ישראל למשפחה של אחד הקונסולים האלה, סנט בריץ, שפעל די בשיתוף פעולה עם ראול ולנברג בבודפשט. חלק מזה היה אפילו בלי ידיעתו של משרד החוץ הבריטי, אלא יוזמות, סליחה, של משרד החוץ הספרדי, אלא יוזמות מקומיות, על בסיס אותו דבר שאמרתי קודם, הפילוספרדיות יותר מאשר הפילושמיות. הם בעצם ספרדים ללא מולדת. על זה בנוי אגב החוק שחוקק שנים, לפני מספר שנים בספרד, לגבי מתן אזרחות ליהודים ממוצא ספרדי. כך שבלי ספק, כאשר העולם חבק ידיים באפס מעשה והעיירה היהודית בערה, לא יהיה זה הוגן ביום הזה דווקא להתעלם מן היחס, לעתים חם ומרגש, שגילו נציגים ספרדיים כלפי יהודים. אולי אין מקום להתפארות המוגזמת של היסטוריונים ונציגים רשמיים של המשטר בנושא הצלת יהדות ספרד, יהדות אירופה, אבל גם אין מקום להעמיד את ספרד בשורה אחת עם מבצעי האבון הנורא הזה. זה נכון, לפי האינטואיציה שלי, גם לגבי יהודי צפון מרוקו, ליהודי הפרוטקטורט. אני רק אתמול סיפרה לי אחותי איזשהו סיפור אישי, היא מכרה של זיכרונות, בניגוד אליי, שבפעם הראשונה שהיא ראתה אדם עם מספר על הידיים, זה היה כשהיא הייתה אצל איזה דוד שלי, עברה מספר ימים אצל דוד שלי, ושם הייתה עוזרת, אישה כנראה בשנות ה-40 שלה, ממוצא פולני, עם מספר רשום על הזרוע שלה, שטיפלה בה. הוא אומר לי משהו על מה שכאן נאמר קודם, או אחד הנושאים, אני מניח, איך הגיעו יהודים במהלך המלחמה ומיד אחר כך. נדמה לי שאחד היהודים שהגיע לטנג'יר, אני לא יודע לומר אם במהלך המלחמה, אולי אחריה מיד, זה היה רייכמן, אני אחרי רייכמן, שלימים נהגו להגיד בטנג'יר ששער הפזטה, המטבע הספרדית, נקבע בארוחת בוקר, כל יום
על ידי חמישה יהודים, חסן, פריינטה, רייכמן ועוד איזה שניים. זאת אומרת, זה, וחלק מהם היו אשכנזים, או בכל אופן רייכמן היה אשכנזי. טוב, זה רקע כללי, אני בטוח שנלמד מהאנשים שחקרו את הדבר הזה לפרטי פרטיו. תודה רבה.